השביל מבית הבטון לבית לאה. בלי קשר למה שראיתם עכשיו, באמת אחד השבילים הנחמדים שיש כאן. המים פה בעקרונית טובים לרחצה. מה שאני מבקר זה שאם אתם רוכבים פה, עשו את זה לאט ובזהירות. כבר יצא לי להתנגש באנשים, זו לא חוויה נעימה. ותשתדלו גם לא להשחית את המטעים בסביבה, פירות הללו לא שלכם. ומערות הסוף האלה קסומות כמו שהן נראות, זו הליכה קלה. קצת הדרשה. הנוף על השומרון באמת נחמד מאוד. בעיקרון אסור לכלי רכב ממונעים להיכנס לכאן כדי לא לפגוע בשביל. נתקלתי בכלי רכב. השביל הזה זה שביל שעשוי ממצע, הוא עדין. מה שיותר כבד מאופניים פוגע בו. יש פה עצי פקן שעכשיו בשלכת. סוף, אני חושב שסוף זה עשב, קרוב משפחה של הבמבוק, שהוא העשב הגדול בעולם, הוא גם צומח מאוד מהר. בניין פה לדעתי לפני קום המדינה והתיישבות פה, כברות דבורים, פשוט להמשיך בקצב איתי, לא להתרגש. יש לכם סנדוויץ' עם ריבה, אז זה הזמן להכניס אותו לתוך התיק. האזור קסום, כמו שבילים של רמת הגולן. לא נכון לגליל, קצת יותר מזכיר מבחינת האדמה. האדמה פה היא למעשה חמר, מאוד לא נחמד להיתקע פה בבוץ. אדמה כבדה ודביקה. יש כאלה שאומרים שזה מצריך גם אופניים ומסבים קצת יותר סגורים, קצת יותר עמידים. הרבה פינות חמד. זה פארק לאומי, אסור להיכנס לפה, אסור לשהות פה בלילה, ודאי שלא להדליק אש. אתם נתקלים בבעלי חיים, תנו להם לעבור, תפחידו אותם. פה יש מעבר מים צר, אני רואה מה המצב שלו. אני צריך קצת להרים את האופניים. פה יוזמה מקומית, אנשים, חבניקים, נטעו פה עצים לדורות הבאים. מצד שמאל זה יובל קטן של הירקון. יש שם בהמשך הדרך גם איזושהי נביעה של מים, לא ממש מצאתי אותה, אזור מאוד בוצי.
מהשדה שוב. המטע הוא חלק משביל ישראל. שביל ישראל, למי שלא מכיר, מגיע מהחרמון לאילת. יש אנשים שעושים אותו במקטעים, 30 קילומטר ליום. לא מאמץ פשוט, אבל מה שאני חוויתי שווה את זה ביותר. אלו אקליפטוסים, לדעתי מעל לגיל 50, נקרא עץ ותיק. עצים ותיקים מאוד נדירים ומיוחדים, כי מספיק להוריד ענף לא כמו שצריך וייכנסו אליו פטריות, יחסלו אותו. הגעתי לפה לבית לאה, אחת מתחנות המים שהיו על הירקון. כאן תחנות קמח, כרגע הוא נטוש כמעט, נשאר השבוע די עמוס. פה זה החנייה, ובבקשה תאספו אחריכם את הזבל. בסופו של דבר הכל מגיע לירקון ולים. דורגים שקית, מישהו ימות ממה שעשית.